זה הבויה מייק, אולי סט המיקרופונים הכי ורסטילי שהיה לי. נתחיל מזה שהוא מגיע בקייס יחסית קומפקטי שבתוכו יש כל מה שצריך. סט המיקרופונים, המקלט והמטעמים השונים. מקבלים גם תיק נסיעה שבתוכו יש מיקרופוני דש, חיבורים נוספים ולמעשה כל מה שצריך כדי להפעיל את הסט הזה בכל מקום. איכות הסאונד זה משהו שאתם יכולים לשפוט בעצמכם כבר מעכשיו, אבל לפחות לדעתי היא לא פחות ממעולה. המשדרים מגיעים בסטייל סולידי בלי הרבה עליהם. כפתור ביטול רעשים שאני אישית פחות אוהב בגלל הקומפרסיה שזה מוסיף, וכפתור הקלטה פנימית. קרה לי לא פעם שהיה לי ניתוקים בזמן הקלטה, והכפתור הזה פשוט מציל חיים. הקליפס עצמו הוא גם כן מגנט מאוד חזק, ככה שאפשר להיות ממש יצירתיים במיקום של המיקרופון הזה. מה שקנה אותי זה שהסט הזה תומך בהקלטה בשני מכשירים במקביל, וזה ללא ספק אחד השדרוגים שהיו לי הכי חשובים, וזה נטו כדי לחסוך בזמן הפקה.